עונות כמו נמלים בחודשי הקיץ, בחודשי הקיץ כמו חגב בית הקיץ, ויש אדם שם. וכשנעלתי לגמרי החלטתי לעלות, אמא כמובן לא כל כך מצחן בניה, אבל כמו שלא נכנה לי לנסוע לצרפת, אז גם פה בדי שלה הייתה, ואז קליה נשארה לבד. אז רגע, אז באותו זמן, איפה כל אחד מהאחים הפועל? כל אחד מהאחים, ככה. רשל כמובן הייתה בצרפת כאחד עם בעלה ושני ילדים שלה. שמה לא היה שם. ויקטוריה הייתה בצרפת ובינתיים התחתנה. ואותו תקופה הם היו כבר גרו במקום שנקרא מנוסק בצרפת, ודני כבר נולדה. מוריס אני אספר אחר כך, הוא היה עוד, היו עוד כזה בלנקה. מוריס כבר כמה חודשים לפני זה, הוא חלה בסרטן הקיבה. ואז הוא היה מאושפז, הוא היה תקופה בבית, אחר כך היה מאושפז, והיו שלושה ילדים. כבר הייתה, ליליה הייתה כבר שבע, 11, רוז'ה בן 9, והנרי היה בן 5, 6, משהו כזה בערך. אז לכן כשאני עזבתי הוא היה בבית חולים. וקלר עובדה בבנק, כזה דווקא, תפקידה בהתחילה בבנק, וגרה עם אמא, וסימי ובעלה עם שני ילדים שלה, יבד ושרקי, גרו את הדבר הזה. לא ישב שום כלום. ומאיר? מאיר היה באגדיר, והיו לו ארבע ילדים, והיו לו אלי את הגדולה, ואחר כך איב אחריה, ואחר כך שרקי. היו שלושה ילדים, הם בעצם עוד לא נראה. היו לו רק שלושה ילדים. אז זהו, אז אני החלטתי לעלות. עונות כמו נמלים בחודשי הקיץ. חנה סיבוני ואהרון אוחנה נישאו בשנת 1910 בעיר ספי שבמרוקו. אהרון נולד בשנת 1890 לניסים ואסתר אוחנה. היו לו 5 אחיות ולא היו לו אחים. חנה נולדה ב-1895 לניסים וזוהרה סיבוני, והיו לה 3 אחים ו-8 אחיות. בשנת 1912 נולדה לאהרון וחנה ביתם הבכורה סימי. ב-1914 נולדה הבת השנייה רשל, וב-1917 מאיר. אחרי מאיר נולדה ויקטוריה, אחריה ב-1920 מוריס, וב-1926 נולדה קלר. בשנת 1929 המשפחה עוברת לעיר מרקש, ושם בשנת 1932 נולד מקסים. בספי אהרון עבד עם אביו שהיה סוחר תבואות. לאחר מות אביו עבר אהרון לעשות עסקים עם האח של חנה, אלי סיבוני. חנה, כמקובל באותה תקופה, טיפלה בבית ובילדים. מספר הבן מאיר על אביו. הוא היה סוחר גדול של הרבה דברים. פעם הראשונה, גם בגלל צעיר, היה קומונדיל אקספורטי דה סריאל. יצאו דגנים. הוא עסק ביצאו דגנים. כן. היה עובד עם גרמני. והיה לפני מלחמת העולם הראשונה. והיה, מתי היה, הפסידו הגרמנים את המלחמה, או הפסיד הרבה כסף. אחר כך המשיך לעבוד ב... ואז הוא שינה, הוא המשיך בייצור,
דגנים, אבל לא עם הגרמניה. הוא עבד עם חברה גדולה. רופאים. הוא היה שכן, שוכן שלהם. שוכן של החברה במרוקו. במרוקו, בסביב. מתי גמר איתם? הוא עבד בביצים. סוכן? היה קונה ביצים ושולח מחוץ לארץ. זה בטח בכמות הרבה גדול. אחר כך בסוף עבד בחברת סינגר, מכונות ספירה. גם היה מספי, עברתם למרקש, למרקש עבד בחברת סינגר. בגלל העבודה שלו עברתם? בגלל העבודה, עבד מה? ממרקש, היו רוצים לפתוח סניף מהגדיר, עברנו כולם. ב-34 עברנו לאגדיר. שם עבד עד נפטר, הוא נפטר באגדיר. איזה שנה הוא נפטר? נפטר ב-1951. בשנת 1912 מרוקו הפכה למדינת חסות צרפתית. השלטון הצרפתי הביא למרוקו שינויים. הצרפתים הקימו מערכת חינוך ציבורית, ורשת בתי הספר היהודיים של אליאנס במרוקו הורחבה. בתי הספר של הרשת לימדו בצרפתית, ברוח מערכת החינוך הצרפתית. הילדים שגדלו בתקופה הזו זכו לחינוך צרפתי. את לימודי ההיסטוריה הם התחילו במשפט אבותינו הגלים, לעומת הוריהם, אז למדו הבנים בחדר המסורתי, והבנות לרוב לא קיבלו השכלה מסודרת. השלטון הצרפתי הביא איתו גם את השפה הצרפתית. הדור של חנה ואהרון דיבר ערבית בילדותו. אהרון, שעבד מחוץ לבית, למד לדבר צרפתית, וחנה דיברה ערבית בלבד. הדור של ילדיהם דיבר צרפתית בבית הספר, וערבית בבית עם ההורים. הנכדים שנולדו במרוקו דיברו רק צרפתית. חנה ונכדיה כבר לא דיברו באותה שפה. לפני שהמשפחה עברה לאגדיר, רשל עברה לקזבלנקה לגור אצל סימי ועבדה בבית חולים. שם היא פוגשת את אנדרי גברילוק, שהיה חייל בלגיון הזרים הצרפתי. אנדרי נולד ברוסיה בשנת 1899 וברח לצרפת בעקבות המהפכה הקומוניסטית. כדי לקבל אזרחות צרפתית, הוא הצטרף לליגיון הזרים של הצבא הצרפתי והגיע לשרת במרוקו. רשל מספרת שבבית החולים, בעוד שאר החיילים ביקשו סיגריות ואלכוהול, אנדרי ביקש חלב, וזה מה שמצא חן בעיניה. הקשר מחולל סערה במשפחה. קשר של בחורה יהודיה עם גוי הוא דבר שלא יעשה, ומטיל בושה על המשפחה. רשל בוחרת להישאר עם אנדרי, והקשר עם המשפחה מתנתק. ב-1937 נולדה ביתם דדה, אנדרי, ובאותה שנה הם נישאים. ב-1938 רשל ואנדרי עוברים לצרפת, לעיר אביניון. ב-1941 נולד בנם קלוד. בזמן מלחמת העולם השנייה, אביניון נמצאת תחת שלטון וישי. למרות שנתקע את קשריה עם משפחתה ועברה היהודיים, נאלצו רשל, אנדרי וילדיהם להסתתר לתקופה קצרה מפחד על שנה. בהמשך המלחמה הם עוברים לטולון. בשנת 1944 שוחררה צרפת בידי כוחות בעלות הברית. מרוקו, כמו שאר המושבות הצרפתיות, הייתה תחת שלטון וישי בזמן המלחמה. תחת חוקי הגזע של משטר וישי, פוטרו יהודים ממשרות ממשלתיות והוטלו עליהם הגבלות שונות, על תנועה, מגורים, עיסוק וקפלה למוסדות חינוך צרפתיים. אך רוב הציבור היהודי לא סבל באופן ישיר מהגבלות אלה. הפגיעה העיקרית הייתה מהמצב הכלכלי הקשה בתקופת המלחמה, ממנו סבלה האוכלוסייה כולה. השלטון הנאצי היה קצר יחסית, ובנובמבר 1942 נחת הצבא האמריקאי בחופי מרוקו במבצע לפיד. הנתק של רשל מהמשפחה נמשך יותר מ-10 שנים, ורק אחרי המלחמה מתחדש ביניהם הקשר. ב-1948 מקסים עובר לגור למשך שנה אצל רשל בטולון ללמוד שם בתיכון,
ובמקביל דדה עוברת לגור אצל סבא וסבתה באגדיר. רשל ומשפחתה נשארו לחיות בצרפת, והקשר עם המשפחה במרוקו נשמר. Hearts full of passion, jealousy and hate. Woman needs man. ויקטוריה סיימה את חטיבת הביניים באגדיר, והמשיכה ללמוד מזכירות וראיית חשבון. היא התארסה, אבל אז מתרחש הסיפור של רשל ואנדרי, והיא מבטלת את האירוסים בגלל הבושה והמבוכה. תקופה מסוימת היא עוברת לקזבלנקה, לגור אצל סימי, אבל לא מסתדרת שם. בשנת 1949 היא נוסעת לצרפת לרשל. היא מוצאת עבודה במרסיי, בתנועה הציונית דתית צעירי המזרחי, ושם מכירה את אלי סוסן. אלי נולד בקזבלנקה בשנת 1925. הוא עוזב את מרוקו לצרפת ומגיע למחנה של התנועה במרסיי במטרה לעלות לישראל, אך נשאר לעבוד שם. ויקטוריה לא מספרת לאלי את גילה האמיתי. אנדרי מזייף את שנת הלידה בדרכון שלה ל-1924, כך שתהיה מבוגרת מאלי בשנה אחת בלבד. מאז, זוהי שנת הלידה הרשמית שלה. שנים אחר כך היא מתוודה בפני ביתה. שנת הלידה האמיתית, היא אומרת, היא 1921. ב-1951 הם נישאים בחתונה יהודית ועולים לישראל. לאחר הקמת מדינת ישראל בשנת 1948 גברה העלייה של יהודים לישראל והפכה מאורגנת. לאחר שמרוקו קיבלה עצמאות, נאסר על היהודים לעזוב את המדינה. מדינת ישראל, באמצעות פעילות חשאית במרוקו, ארגנה את המשך העלייה לישראל. בשנת 1961 טבעה אונייה אגוז שהבריחה יהודים מחוץ למרוקו. 44 עולים שהיו על האונייה טבעו. בעקבות התביעה והלחץ הבינלאומי שהופעל על מרוקו, החליטו שלטונות מרוקו להתיר ליהודים לעזוב את המדינה. מתקופה זו החל מאמץ של מדינת ישראל להוציא את כל היהודים ממרוקו ולהביאם לישראל. עד שנת 1967 עזבו את מרוקו רוב היהודים ורובם לישראל. בשנת 1951 אלי וויקטוריה מגיעים למעברה, מחנה מהגרים בישראל, ביישוב כפר חסידים. אלי ממשיך לעבוד, וויקטוריה שבהיריון נשארת בבית. אותו בית הוא למעשה אוהל. התנאים במעברה היו קשים, וויקטוריה סובלת מהתנאים הפיזיים ומהבדידות. אלי רוב היום אינו בבית, והיא אינה מדברת את השפות העברית וההודית, שפתם של רוב יושבי המעברה. היא מנסה להתנחם בסריגת בגדים לתינוק המיועד, אותם היא שומרת בארגזי העץ המשמשים כארונות באוהל. יום אחד פותחת ויקטוריה ארגז ומגלה שאחברים אכלו את הבגדים שסרגה, וזה כבר יותר מדי בשבילה. הם חוזרים לצרפת ושם, ב-1952, נולדה ביתם דני, דניאל. לפני הלידה, אלי וויקטוריה נישאים באופן רשמי. ויקטוריה ואלי נשארו לחיות בצרפת. הם עוברים מספר מקומות בחבל פרובנס ומשתקעים באביניון. מקסים הוא בין הזקונים של חנה ואהרון. הוא צעיר מסימי ב-20 שנה והיחיד מבין אחיו שאינו יליד ספי. כמו אחיו, הוא למד בבית הספר היהודי צרפתי של אליאנס עד גיל 10, והמשיך לחטיבת ביניים צרפתית, רק לאחר שהאמריקאים שחררו את מרוקו וחוקי משטר וישי בוטלו. באגדיר לא היה תיכון, ואחרי שסיים את חטיבת הביניים, היה צריך למצוא תיכון במקום אחר. זו הייתה התקופה בחודש הקשר עם רשל, ובמשפחה הוחלט לשלוח את מקסים לרשל ללמוד בתיכון בטולון. עבור ההורים הניתוק היה קשה, ובשנת 1949, אחרי שויקטוריה הגיעה לצרפת והתרשמה לרעה מהחינוך ומהחברה שם, מקסים חזר למרוקו. הוא עבר לקזבלנקה לגור אצל סימי וללמוד שם בתיכון. בקזבלנקה החל מקסים להיות פעיל בתנועת הצופים היהודית צרפתית. שנים ארוכות סבל אהרון משחפת. באותן שנים זו הייתה מחלה חשוכת מרפא.
תקופה מסוימת הוא חי אצל קרובי משפחה במרקש, שנחשבה למקום עם אוויר בריא, ונראה שהמחלה עברה. הוא חזר לאגדיר, אך באחד הימים, ב-1951, התמוטט במפתיע ונפטר כתוצאה מהמחלה. אהרון היה בן 63 כשנפטר, ובמודעה שפורסמה בעיתון, סיבת המוות נרשמה כאירוע לב. לפי בקשתו, הוא נקבר בספי. באותה שנה, סיים מקסים את התיכון ועבר לעבוד כמורה בבית הספר של אליאנס בעיר בוז'אד. במקביל, למד בהתכתבות לימודי מדידות. לאחר מות אהרון, נותרה חנה לגור עם קלר באגדיר. בשנת 1953 הן עוברות לקזבלנקה, ומקס, שחוזר מבוז'אד, מצטרף עליהן. מוריס ומשפחתו עזבו באותה תקופה את קזבלנקה, וחנה, קלר ומקסים עוברים לגור בדירה שעזבו. מקסים מתחיל לעבוד במחלקת המדידות של המדינה, ובנוסף ממשיך בפעילותו בתנועת הצופים. בשנת 1954 מגיע שליח מישראל שהחל בפעילות הסברה לעלייה לישראל ומוצא אוזן קשבת אצל מקסים. למרות התנגדות חנה והידיעות מישראל על קשיים ויחס שלילי לעולים ממרוקו, מקסים מחליט לעלות לישראל. במרץ 1955 מקסים מגיע לצרפת ומבקר את רשל ואת ויקטוריה. במרסיי הוא עולה על אונייה לישראל. בישראל מגיע מקסים לעיר באר שבע ועובד כמודד בסוכנות היהודית במחלקה העוסקת בהקמת יישובים חדשים. בבאר שבע מקסים מכיר את אורה שנור. אורה נולדה בישראל בשנת 1936, בת למשפחה שהגיעה ממזרח אירופה ועובדת בבאר שבע כמורה. בשנת 1960 הם נישאים. ב-1961 נולדה ביתם טל, ב-1963 נולד הבן השני שי, וב-1969 נולד יובל, הצעיר מבין הנכדים של חנה ואהרון. מוריס הגיע עם ההורים לאגדיר. כשסיים את חטיבת הביניים, עבר לגור אצל סימי בקזבלנקה כדי להמשיך את לימודיו בתיכון, ואחרי התיכון שב לאגדיר ועבד שם. אחרי תקופה חזר לקזבלנקה ועבד שם תחילה בנדלן ואחר כך בהנהלת חשבונות. בקזבלנקה הוא מתחבר עם יעקב שריקי ומכיר את אחותו מרי. מרי, ילידת 1923, גרה עם משפחתה בקזבלנקה. הם נישאים בשנת 1945 וגרים תחילה בבית הוריה ואחר כך בדירה משלהם. נולדו להם 4 ילדים. ב-1946 נולדה לולו, לוסיאן. ב-1948 נולד רוז'ה. ב-1952 נולד הנרי. וב-1955 קורין. ב-1953 המשפחה עוברת לאגדיר, כשמוריס מקבל את ניהול עסקיו של איש עסקים ערבי, בין השאר בית קולנוע. מוריס חולה בשחפת באותה תקופה, והתקווה היא שהאוויר באגדיר יעזור לבריאותו. ב-1955 חלה מוריס בסרטן הקיבה. המשפחה חוזרת לקזבלנקה ומוריס עובר טיפולים ואשפוז ממושך, אך ללא הועיל. בשנת 1956 הוא נפטר, כשהוא בן 36 בלבד. זו הייתה תקופה מאוד קשה למשפחה כולה. מרי נותרה עם הילדים כשקורין רק ב9 חודשים. היא מחליטה שאין לה עתיד במרוקו ובודקת אפשרות להגר לצרפת. היא משאירה את לוסיאן במרוקו ואת הנרי ורוז'ה אצל קלר וויקטוריה, ואת קורין היא לוקחת איתה. היא לא מצליחה למצוא עבודה בפריז ובמרסיי, וגם בדיקה של האפשרות לעלות לישראל נגמרת באכזבה, והיא חוזרת למרוקו. מרי לא מוותרת ומחליטה לנסות להצטרף לאחותה שבלוס אנג'לס. היא שוב לוקחת איתה את קורין התינוקת ומשאירה את הילדים הגדולים. את לוסיאן אצל סימי, את רוז' אצל הוריה ואת הנרי אצל מאיר באגדיר. בארצות הברית קורה נס.
מרי מגיעה להשתתף בתוכנית טלוויזיה מלכה ללילה אחד, בה מספרות המשתתפות את סיפור חייהן. באנגלית השבורה שלה היא מספרת את סיפורה וזוכה בסכום כסף ובאפשרות להגר לארצות הברית עם ילדיה. בשנת 1959 מרי חוזרת למרוקו, אוספת את ילדיה ולוקחת אותם ללוס אנג'לס. החיים שם קשים ומרי עובדת כתופרת לפרנס את משפחתה. בלוס אנג'לס היא מכירה את אליוט מלמן. אליוט, שנולד ב-1921 בניו יורק, אינו יודע בתחילה על ילדיה של מרי. היא מספרת לו בהדרגה על ילדיה, תחילה על שני ילדים, אחר כך על ילד שלישי ואחר כך על הרביעי. כשהם נישאים, הוא שואל אותה אם אין ילדים נוספים שעדיין לא סיפרה לו עליהם. החיים של מרי וילדיה משתנים, והם זוכים ברווחה וביטחון. למרי ולאליוט נולדים ביחד שני ילדים, לואי ומישל. סימי, האחות הבכורה, הייתה הראשונה לעזוב את הבית. היא עברה לקזבלנקה, שם למדה לימודי אחיות. בשנת 1935 היא נישאת לסימון מורסיאנו. סימון נולד בשנת 1909 בספי. בין משפחת אוחנה למשפחת מורסיאנו היו קשרי משפחה, וסימי וסימון הכירו אחד את השנייה מילדות. ב-1936 נולדה איווט, הנכדה הראשונה של חנה ואהרון, וב-1941 נולד ג'קי. לאחר לימודיה, סימי עבדה כמיילדת וכאחות עד להולדת הילדים, וסימון כמנהל חשבונות בבנק. בדירה הקטנה בקזבלנקה ישנו הילדים בסלון במיטות מתקפלות, והאורחים שבאו לגור היו ישנים במטבח. רשל, ויקטוריה, מוריס ומקס גרו בבית בתקופות שונות. איווט וז'קי הצטרפו לתנועת נוער ציונית. היהודים חששו שלאחר קבלת העצמאות של מרוקו יגויסו בני הנוער לצבא. עם קבלת העצמאות בשנת 1956 והפיכת הפעילות הציונית לבלתי חוקית, הצטרף ז'קי לאחת מקבוצות הנוער הציוניות שהוברחו לצרפת בכוונה להעביר אותן לישראל. סימי, סימון ואיווט נסעו לצרפת להיפרד ממנו. סימי התנגדה לעלייה, והם ניסו לשכנע אותו לוותר על המעשה, אבל ז'קי היה נחוש, ובשנת 1956 עלה לישראל. איווט, לאחר לימודיה בתיכון, לומדת טכנאות מעבדה, ואחר כך מתחילה לעבוד בבית חולים בקזבלנקה. בשנת 1957, סימון מקבל תפקיד חדש בבנק, והוא עובר עם סימי לעיר קניטרה. איווט ממשיכה בפעילות הציונית ומגיעה בשנת 1958 לישראל למחנה של התנועה. בישראל איווט עושה היכרות עם הארץ וגם עוברת אימונים צבאיים כחלק מהכשרת כוח להגנה עצמית בקהילות יהודיות במרוקו. איווט יודעת שעתידה לא במרוקו, שבין הדברים שמשכנעים אותה בכך, התכתבות שהיא מנהלת עם אחד מהמדריכים שלה במחנה בישראל, אברהם טולדו. איווט מודיעה בעבודה שהיא יוצאת לחופשה בצרפת ונוסעת להיפרד מהמשפחה בקזבלנקה, באגדיר ובצרפת. היא לוקחת איתה את הרשם קול שקנתה עבור מקסים, ובכל מקום שהיא מגיעה היא מקליטה דרישות שלום למקסים ולז'קי. סימי וסימון נפרדים מאיווט ומתגעגעים לז'קי. Mon cher Jackie, j'espère que tu liras le jour de ton anniversaire ou tu écouteras plutôt ces mots, c'est que un de tes vœux se sera exaucé. Ta sœur sera près de toi. J'espère par la suite que tous tes souhaits le seront. Je t'embrasse très très fort. Je passe le micro à papa. Nous sommes ce soir réunis avec Yvette et c'est demain son départ. Elle va en France pour rejoindre son oncle et son frère. Nous espérons les rejoindre très bientôt. Fils Jackie,
bien entendu, un joyeux anniversaire. Maxime, je compte sur toi pour t'occuper d'Yvette. Je pense que d'ici là, tu auras reçu ma lettre et que tout sera fait comme je le souhaite. Je t'embrasse et te remercie beaucoup pour ce que tu fais pour Jackie et ce que tu auras fait pour Yvette. במרץ 1959, איווט מפליגה ממרסיי לישראל. סימי וסימון נשארים עוד שנה במרוקו ללא הילדים, אבל הגעגועים גוברים עליהם, ובשנת 1960 גם הם מאגרים לישראל. בתחילה הם מגיעים לקיבוץ כפר מנחם, בו גר איווט, ובהמשך משתקעים בעיר אשדוד. במשך כל השנים נשאר מאיר באגדיר. הוא למד באליאנס עד גיל 17 והתחיל לעבוד כשוליה לחיית. אחר כך פתח עסק עצמאי לתפירה בבית. באגדיר הוא הכיר את רובי והם נישאו בשנת 1946. רובי לוי, ילידת שנת 1925, נולדה בעיר מוגדור ועברה עם משפחתה לעיר תזנית. היה לה דוד שגר באגדיר ודרכו היא הכירה את מאיר. בשנת 1947 נולד בנם איב. ב-1949 נולדה אליז. ב-1950 נולד ג'קי, וב-1959 נולד הבן הצעיר הנרי. מאיר הצליח בעסקי החייטות. הוא סוחר חנות, מעסיק עובדים ומוכר ללקוחות מהשכבה הגבוהה. בתקופה שמוריס חי באגדיר, עזר לו מאיר בניהול בית הקולנוע. ולאחר פטירתו של מוריס קיבל את ניהול הקולנוע. באותו זמן רובי עבדה כקופאית בקולנוע. ב-28 בפברואר 1960 שהה מאיר בקזבלנקה. באותו ערב ישנה אליז במיטה הזוגית עם רובי. לידם ישן הנרי במיטת התינוק שלו. איב וז'קי נרדמו ביחד במיטה בחדר הילדים. קצת לפני חצות מזעזעת רעידת אדמה את העיר ומחריבה אותה. הדירה של מאיר ומשפחתו הייתה בקומה הראשונה בבניין בין 4 קומות שכולו התמוטט. אליז, שהייתה בת 11, מתעוררת כשהיא קבורה תחת שברי אבנים. היא מצליחה לחלץ את עצמה ולצאת לרחוב. היא והנרי הם הניצולים היחידים בבניין. רובי, שהייתה בת 35, איב שהיה בן 13 וז'קי שהיה בן 10 נהרגים. אליז מפונית למחנה ניצולים באגדיר ולפנות בוקר היא מוטסת במסוק למחנה בקזבלנקה. בבוקר שומע מאיר ברדיו על הרעידה באגדיר ומיד נוסע לשם. בינתיים ברדיו משדרים ברצף שמות של ניצולים ואיכן הם נמצאים. המשפחה שומעת את השם של אליז וחנה עם פיבי, בת הדודה של מאיר, אוספות אותה. מאיר נשאר באגדיר. הוא מוצא את הגופה של רובי ודואג לקבורתה. הוא מטפל גם בקבורה של שאר השכנים בבניין. מאיר לא עוזב את העיר, הוא ממשיך לחפש את בניו. כחודש אחרי רעידת האדמה, נודע לחנה על תינוק יהודי שניצל ונמצא בבית החולים בקזבלנקה. אליז, קלר וסימי מגיעות לבית החולים ומזהות את הנרי. גופותיהם של אי וז'קי נמצאו רק כמה חודשים אחרי רעידת האדמה, ורק אחרי קבורתם עזב מאיר את אגדיר. ברעידת האדמה באגדיר נהרגו בין 10,000 ל-15,000 אנשים, כשליש מאוכלוסיית העיר, בהם כ-1,500 יהודים מתוך כ-2,300 שחיו בעיר. העיר חרבה כמעט לגמרי והוקמה מחדש. בקזבלנקה הצטרפו מאיר וילדיו לחנה, לגור בדירה של סימי וסימון שחיו בקניטרה. מאיר מנסה להתחיל את חייו מחדש בקזבלנקה, אבל החיים כבר לא חזרו למה שהיו, ובסוף 1962 הוא עוזב לישראל יחד עם ילדיו ועם אמו חנה. הם מצטרפים למקסים בעיר באר שבע. קלר עזבה את מרוקו אחרונה. היא חיה עם הוריה עד לפטירת אהרון. לאחר מותו נשארה לגור עם חנה,
ובשנת 1953 עברה איתה לקזבלנקה. בקזבלנקה היא עובדת בבנק ומתקדמת לתפקיד בכיר. באותה תקופה היא לוקחת חלק בטיפול באחייניה אחרי הטרגדיות של מוריס ושל מאיר. היא מכירה את מוריס ממן, יליד 1925, גם הוא מספי, ובשנת 1960 הם נישאים. מוריס עובד כמנהל חשבונות, וקלר ממשיכה את עבודתה בבנק. החיים שלהם במרוקו נוחים, ובניגוד לאחיה, היא לא רואה סיבה לעזוב את המדינה. בשנת 1961 נולדה ביתם הבכורה ז'ואל, ובשנת 1963 נולד פול. באותה תקופה ממשיכה ההגירה של יהודים ממרוקו, תחילה בעיקר לישראל, ובהמשך לצרפת ולקנדה, בעזרת ארגון הג'וינט, עד שרובם המכריע של היהודים עוזב את הארץ. ב-1967 מחליטים גם קלר ומוריס לעזוב את מרוקו ולעבור לקנדה, שמעודדת את היהודים להגר אליה. בדרך הם מבקרים את המשפחה בישראל. בקנדה הם מגיעים למונטריאול. במונטריאול, דוברת הצרפתית, הם מצטרפים לקהילה גדולה של יהודים יוצאי מרוקו החיה שם. קלר עובדת באוניברסיטה, ומוריס ממשיך לעסוק בהנהלת חשבונות. שירו ממנו חמקה